אני רוצה שתרחיב ותחדד, תיתן את נקודת מבט שלך, התפיסה שלך, אנשים שהם חיים לפי סימנים. מה זה לפי סימנים? לא דברים קטנים, אנשים דברים משמעות. הם ממש חיים לפי זה. הם הולכים נגיד לאירוע מסוים, בדרך קרה מונית, הנהג מונית קרה לו משהו, אחרי כן מישהו כבר או משהו יאסוף אותם, גם כן קרה לו משהו. מתפקשש לגמרי. והם מבינים את זה כסימן מהמציאות, שנותנת להם... הם לא צריכים נגיד ללכת לשם. כן, או תצור, לא מתאים, שהם בבית, או תעשה משהו אחר. אין להם רוצה לעשות משהו, והוא רואה שזה לא מצליח, לומר, או, זה סימן שאני לא צריך לעשות. אנשים חיים לפי הסימנים האלה, ברמה, לא בתאים הקטנים, שזה באמת אולי טיפשי, אבל בדברים מהותיים. והם רואים אחרי זה שאכן לא הייתה סיבה... יש פה הרבה תשובות. יש הרבה תשובות. קודם כל, נגיד שבן אדם רוצה לעשות משהו, אז הוא מתחיל לעשות אותו ורואה שהוא לא מצליח. אז הוא אומר, או, זה סימן שאני לא צריך לעשות את זה. אולי הפוך. אולי זה אתה צריך לעשות אותו, ורק נותנים לך מכשול לבדוק אם אתה תהיה מספיק חכם להבין שאתה צריך או לא. לדוגמה, בן אדם, נגיד רעב, הולך למקרר, רואה אין אוכל, הוא אומר, או, זה סימן שאני לא צריך לאכול. הוא אומר, לא, זה סימן שאני עכשיו צריך ללכת למכולת לקנות אוכל. זאת אומרת, הוא לא מפרש את הקושי שלו להשיג את המטרה כסימן לכך שלא צריך להשיג את המטרה. הוא לא אומר, טוב, אם לא מצאתי אוכל במקרר, אז אני לא צריך לאכול. זה סימן מהיקום שלא צריך לאכול. הוא אומר, לא, זה סימן שצריך להתאמץ להשיג את המטרה. זאת אומרת, שאם אתה מתחיל לעשות משהו, אתה רואה שזה לא מצליח לך, מי אמר שזה סימן שאתה צריך להפסיק אותו? אולי זה סימן שאתה צריך להתאמץ עוד יותר. מי החליט שזה סימן ככה? אולי זה בכלל סימן הפוך. זה קודם כל כעיקרון. זה הובן הנושא, זה הובן הנקודה. זאת אומרת, בכל פעם שבן אדם מוצא סימן שהוא צריך לעשות משהו, אולי זה סימן הפוך בכלל. עכשיו, לפעמים זה גם קורה הפוך. בן אדם לדוגמה, נגיד, ניגש למקרר, אז הוא רואה שם מלא עוגות. אז מה זה אומר? זה סימן שאתה צריך להתחיל לזלול עוגות? לא. זאת אומרת, יכול להיות שעכשיו אתה אדרבה, למרות שקל לך לעשות את זה, אתה צריך להתגבר על זה. מה שאני בא להגיד, שלפעמים בן אדם רוצה לעשות משהו, אז זה מצליח לו, ואומר, או, זה סימן שזה טוב, אולי לא, אולי זה סימן שזה רע. שבן אדם נגיד נמצא בתהום, מדרדר, אז הוא אומר, או, זה סימן שאני צריך ליפול, לא, שאני צריך להמשיך בתהום. לא, אולי בכלל אתה צריך להתנגד, אולי בכלל אתה צריך לברוח. זאת אומרת, שכאשר בן אדם מצליח לעשות משהו, והוא חושב שזה סימן שהוא צריך להמשיך את זה, יכול להיות הפוך, אולי זה סימן שאתה הולך להידרדר, כי גם בהידרדרות, לפני שאתה נופל, זה גם כן צניחה חופשית אל הגיהנום. גם בדרך לגיהנום, שאתה צונח למטה, אתה גם אומר, או, הנה, אני עכשיו בדרך לגן עדן. אתה אפילו חווה את הרוח בדרך, אפילו יש לך עברור. אבל אתה לא קולט שבסוף אתה בדרך לגיהנום. ולעומת זאת, אם גן עדן זה למעלה, אתה מטפס, מטפס, מטפס. אתה אומר, רגע, קשה, אולי זה סימן שאני לא צריך להגיע לשם. כן, לא, אולי זה מה שאתה צריך להתאמץ. אתה בנפילה, אם אתה נופל, אם אתה לא יכול לעצור את זה, אתה לא יכול לעצור את זה. אבל השאלה מלכתחילה היא בן אדם שחושב שיש לו בחירה. הוא אומר, רגע אחד, אני יש לי סימן, מה אני צריך לעשות? להתייחס לסימן הזה ככה או להתייחס לסימן הזה אחרת? ואני, מה שאני אומר לאדם, זה שתבין שהחוכמולוגיות שלך עם הסימנים היא לא באמת מוחלטת, כי כל דבר שלא תביא, אולי בכלל אתה צריך לעשות הפוך, אולי בכלל זה סימן שאתה צריך להתגבר, אולי זה סימן שאתה צריך להתגבר הפוך, כאילו, לכל החמה. אם אתה חושב שאתה צריך, אולי זה רק ניסיון, כי במציאות זה לא רק סימנים מה צריך, זה גם ניסיונות. גם לבדוק, לנסות אותך, לראות אולי תתגבר, אם יהיה לך שכל, זה דבר ראשון. דבר שני, לגבי העניין של הסימנים, יש פה עוד איזה עניין. העניין הזה נובע מהטיפשות של האדם שהוא חושב שהוא צריך להגיע לאיזה נקודה. הוא בטוח שהוא צריך להגיע לאיזה מקום, אז הוא אומר, יש לי סימן, מה אני צריך לעשות? אבל אם המציאות הייתה כל כך אוהבת אותך ורוצה שתגיע לשם, הייתה מביאה אותך לשם, היא לא הייתה צריכה להביא לך את הסימנים. הרי מבחינת המציאות, לעבור, בואו נגיד לדוגמה שכל אחד נגיד ידמיין איך המציאות תהיה בעוד שנה. ושאם הוא יישא לו את העיר, הוא יזכה בלוטו. ואז הוא אמר, עכשיו זה ניסיון, אם אני אשא לשם או לא. במקום לפרש, הוא צריך לנסוע, הוא פרש, לא, אני לא צריך לנסוע. ואז הוא נשאר בעיר שלו, מילא לוטו, וזכה בעיר שלו.
זאת אומרת, מי החליט? זה הוא במקרה נסע והצליח. על כל אחד שהקשיב לסימנים והצליח, יש סיפור על אחד אחר שהקשיב לסימנים ולא הצליח. ויש סיפור על אחד אחר שלא הקשיב לסימנים והצליח. זה לא מוחלט. אין בזה מדע מדויק. כל שכן שאף אחד לא מגיע לתכלית הסופית. בוא נניח שהקשבת לכל הסימנים. ותקשיב לכל הסימנים, ובסוף תגיע, לאיפה תגיע? איפה אתה מגיע בסוף? זה לא עניין שלהגיע לאיזשהו מקום, זה עניין שהדרך נעימה יותר, זורמת יותר. סתם, כי אתה טיפש, כי אתה מייחס משמעות, אתה אומר, כנראה שיש לי איזו מטרה. נעימה יותר, אולי קשה יותר. אתה לא מתקדם לשום מקום, אז לאיפה, איך יכולה להיות דרך נעימה יותר? עכשיו, העניין הוא שהבן אדם חושב שהוא צריך להגיע לאיזה מקום, אז הוא אומר, יש לי סימן שאני צריך להגיע לשם. הטיפשות שלך חושבת שזה סימן. מצד האמת, הסיבה שהדבר הזה קרה, זה כדי שתהנה מהדבר עצמו. זאת אומרת, אם נגיד רצית לצאת לאירוע ופתאום נפלת ושברת את הרגל, המטרה היא שתהנה מעצם זה ששברת את הרגל, בלי קשר למה זה עכשיו, נכון. אם תלך, יכול להיות שאתה צריך ללכת לאירוע למרות שהרגל שבורה, יכול להיות שלא, מה זה קשור? זה גם ליהנות מהדבר עצמו, לדוגמה, לא זוכרת את הקוראים, אבל לדבר זה, הוא רצה מאוד איזה משהו, להצליח ב... כי הוא אהב את זה, לא בגלל שצריך או משהו כזה. ואז בעצם הוא, איכשהו החליט שהוא רוצה להיות X או Z, אז פתאום הוא קיבל בן אדם שפנה אליו באותו נושא. היה אחד שמאוד רצה להתאבד, ובדיוק הוא הלך למטבח וראה סכין. מה זה אומר? שסימן מקום שהוא צריך לרצוח את עצמו? אין לזה משמעות. אין לזה משמעות. הוא אומר, הנה, מצאת סימן, עכשיו צריך... אין לזה משמעות. מי אמר שזה טוב? זה שהוא רצה והוא מצא את זה. בן אדם רצה, לא יודע מה, רצה כל לפגוע בעצמו, פתאום הוא מצא, הנה, מצאתי... מה, מי החליט? אין לזה משמעות. אין לזה שום משמעות. עכשיו, יש לזה מלא, יש לזה מלא היבטים, מלא היבטים. היבט נוסף לדוגמה, התכליתיות. כשסיפרתי לך מה קרה לי, נגיד, עם השיטוט הזה, אז אמרת לי שיש לי איזה סימן. הקטע שהאדם, השאלה איך האדם חווה את המציאות. כי אם בן אדם חווה את המציאות שהכל טוב לו תמיד, אז אין לו שום שאלה בכלל. אז במילה הוא לא שואל. בעצם שאתה מספר שקרה לך משהו, אתה בעצם חווה את זה כמשהו משמעותי, אחרת לא היית מספר. אתה לא מספר, אתה יודע, היום ישבתי בחדר ואף גרגיר אבק. לא, אתה סיפרת סיפור. סיפרתי לך את זה בצפוקיה, כאילו... בסדר, אבל אתה ייחסת לזה משמעות יותר מאשר לגרגיר אבק. זאת אומרת, אתה עצמך. אם מבחינתך זה כמו גרגיר אבק, אין שאלה מה הגרגיר אבק הזה שאף באוויר מסמן לי לעשות. כלום, מסמן לך לא להזיז את הראש, לא לנשום אותו. מה הוא מסמן לך? נכון, זה משמעות. זה פסול שהם יחסים לזה משמעות? אז עכשיו נביא את זה מכיוון אחר. מצד האמת, שום דבר לא פסול. מה שפסול זה שבן אדם מזגזג. זאת אומרת, אם נגיד החלטת שאתה מתייחס לסימנים שקורים לך בחיים, אז מעכשיו תתייחס לכל דבר, לכל סימן, כל דבר שקורה לדך, כל משפט שאתה הולך במקולת ומישהו אומר משפט לדך, תשאל מה זה מרמז לי? מה זה אומר? תחפש את המשמעות של כל דבר. לא ייתכן שרק כשקורה איזה דבר גדול אתה אומר יש לזה משמעות, ושקורה דבר קטן אתה אומר אין לזה משמעות. מה זאת אומרת? זה שאתה טיפש ואתה לא מבין את המשמעות של הדבר הקטן, זה לא אומר שם המשמעות. יש משמעות גם לגדול וגם לקטן. או שיש משמעות לכל דבר, או שאין משמעות לשום דבר. אי אפשר להגיד לחלק מהדברים יש לחלק אין. לא, לא הגיוני. למה לא הגיוני? כי אם יש מישהו אחד שעשה את הכל, אז כל מה שהוא עושה זה עם משמעות. ואם אף אחד לא עושה שום דבר, אז לשום דבר אין משמעות. עכשיו, אם בן אדם אומר, אני מתייחס לסימנים, טוב מאוד. אבל כל דבר זה סימן. כל דבר אתה צריך להתייחס אליו כאלה סימן. ואם בן אדם יעשה את זה מספיק פעמים, בסופו של דבר הוא יבין את האמת שאין לזה שום משמעות. כשאני אומר שאין לזה שום משמעות, הכוונה היא שזה המשמעות. זאת אומרת, כשקורה לך משהו... תסביר. כשאני אומר שבן אדם, אם בן אדם יחפש, בן אדם נגיד בא, אומר... מה צריך לעשות? לחפש משמעות של כל דבר או לא לחפש? אני אומר לו, מה שבא לך תעשה? בא לך לחפש, חפש, בא לך לא לחפש, אל תחפש. אבל, עד הסוף, אם מספיק פעמים תחפש משמעות, כל דבר שקורה לך תשאל מה המשמעות, בסוף תראה שאין שום משמעות לשום דבר. אם כל מה שקורה לך מעכשיו תגיד אין לזה שום משמעות, בסוף תראה שיש משמעות לכל דבר. מה זאת אומרת? כי כשאני אומר שאם בן אדם נגיד יחפש את המשמעות של הדברים שקורים לו, מה הסימנים, מה זה מרמז, מה אמרתי? אמרתי, אין בעיה שאתה מחפש את המשמעות של זה, אבל תחפש את המשמעות של כל דבר. כל דבר שקורה לך, לדוגמה, חייגת נגיד בטלפון, ופתאום שמעת צליל אחר. מה המשמעות של זה?
עשית משהו, פתאום איבד את הריכוז. מה המשמעות של האיבוד ריכוז? רצית לקשור את השרוך של הנעל, פתאום השרוך לא נקשר לך. מה המשמעות של זה? מה זה מרמז לך? כל דבר יש לו משמעות. למה? זאת אומרת, אם אדם נגיד, לדוגמה, נגיד, התלבט אם לצאת לעשות ריצה או לא. אז הוא בא מחפש את הנעלי ספורט, הוא לא מוצא אותו. הוא אומר, זה משמעות שאני לא צריך לעשות עכשיו ריצה. אוקיי, ובוא נניח לדוגמה, שמצאת את הנעלי ספורט, ועכשיו אתה בא להכניס את הרגל ואתה לא, נגיד, לא בא לך בקלות. או נגיד, פתאום אתה באת לצאת מהבית ופתאום הרגל שלך טיפה התעקמה בזווית. גם לזה יש משמעות. אם יש משמעות לזה שלא מצאת את הנעליים, או נגיד בן אדם מתלבט אם לצאת לעשות ריצה או לא, והוא מסתכל ופתאום רואה נעלי ספורט, הוא אומר, זה סימן שאני צריך לצאת. לא, אז אין בעיה שתייחס לזה משמעות, אבל אז תייחס לכל דבר משמעות. עכשיו, לכל דבר פירושו, לכל דבר, אפילו ברמת מחשבה. מחשבה ורגש. כל דבר שאתה מרגיש, תייחס לו משמעות. נגיד אתה עושה איזה משהו ואתה פתאום מרגיש משהו, למה אני מרגיש את זה? מה המשמעות? מישהו מדבר איתך ואתה פתאום מרגיש משהו, למה אני מרגיש את זה? מה המשמעות של זה? תתחיל להתייחס לדברים הכי דקים. גם ברמת מחשבות. אתה קורא איזה ספר, פתאום קופצת לך מחשבה, רגע, למה המחשבה הזאת קופצה לי? מה היא מרמזת? אל תגיד, זה סתם מחשבה. לא, מה הסיבה? מה המשמעות שלה? כל דבר יש לו משמעות. עכשיו, אם אתה תעשה את זה מספיק פעמים, בסופו של דבר אתה תראה שאין שום משמעות לשום דבר. מה זאת אומרת? כי בסופו של דבר אתה תראה שאין שום משמעות בכלל לשום דבר פה, ואז אתה בעצם תבין שלכל דבר יש משמעות, כי כל דבר הוא המשמעות. ואני גם אבין, אתן את זה מאוד כיוון. אם בן אדם באמת יחפש את המשמעות של כל דבר, של כל מחשבה, של כל דיבור, של כל פעולה, של כל רגש, בסופו של דבר הוא יגיע למצב שהוא יחווה משמעות בכל דבר. מה זאת אומרת? אחת מההגדרות של העושר זה חיים עם משמעות. ואני אומר שבן אדם שיחפש את המשמעות בכל דבר, או שיחפש את האין משמעות, לא משנה, שיבחר כל צד וילך לקצה, בסופו של דבר הוא יחווה משמעות בכל דבר. מה זאת אומרת? שכל דבר יהיה בעל משמעות עבורו. גם אם הוא עכשיו ילך ברחוב והוא יחטוף מכות, הוא יהיה מאושר, כי הוא יחווה את זה כדבר משמעותי. יש פה דבר מאוד רציני שקרה לי. זה הסיבה שהעולם נברא, זה כדי שעכשיו אני אסבול. לדוגמה. אתה אמרת עכשיו בן אדם שיחפש משמעות בכל דבר, אבל כל דבר עד הפיפס הכי קטן. עד הפיפס הכי קטן, הוא יגיע בסופו של דבר. אבל זה שאין שום משמעות לכל דבר, ויש משמעות לכל דבר. זה שני הפכים. כן, אמרת גם מי שלא יחפש משמעות, גם אותו דבר. גם יגלה שיש משמעות לכל דבר. נכון, אז? מה השאלה? תסביר. מה השאלה? כי אמרתי שני דברים הפוכים. אתה אמרת שני דברים, אני אולי לא עקבתי נכון. אמרת גם מי שיחפש משמעות וכל דבר יגיע להבנה שיש משמעות, לא שאין משמעות. לא, אני תמיד אומר על ההפך. אמרת גם וגם. אני תמיד שאני אומר, אני תמיד רגיל להגיד את ההפך. אני אומר, אם תחפש תראה שאין, אם אין תראה שיש. ואחר כך אני גם אומר שהיש ואין בכלל אחד. זה הרעיון. עכשיו, למה מי שיחפש משמעות לכל דבר יראה שאין שום משמעות לשום דבר? כי בוא נניח שלכל דבר יש משמעות. מה זה נקרא משמעות? משמעות פירושו שהדבר מוביל אותי לאיפשהו. מה המשמעות של הדבר? כי הוא משרת איזה מטרה, אוקיי? אבל ברגע שאתה אומר על דבר שהוא משרת מטרה, אתה בעצם אומר שאין לו משמעות. מצד אחד אמרת שיש לו משמעות, אמרת, תדע לך שלכל דבר יש משמעות. כל דבר הוא לטובה, כל דבר הוא למען תכלית, כל דבר הוא למען מטרה. אבל ברגע שאתה אומר שיש דבר אחד בעולם, כל שכן כשאתה אומר שכל דבר בעולם הוא משרת איזה מטרה, אתה בעצם אמרת שהוא עצמו לא מספיק משמעותי. כי הוא משרת משהו יותר משמעותי ממנו. אם דבר, אם לדוגמה בן אדם נגיד רצה לצאת מהבית ופתאום נשברה לו הרגל, והוא חושב שזה בשביל שהוא לא ילך לאירוע, אז הוא אומר, יש משמעות לזה שנשברה לי הרגל. מה המשמעות? כדי שאני לא אלך לאירוע. זאת אומרת שהוא מצד אחד אמר שיש משמעות לזה שנשברה לו הרגל, אבל מצד שני הוא אמר שאין לזה מספיק משמעות. כי הוא אומר, זה לא מספיק משמעותי. זה שהרגל נשברה בפני עצמה זה לא מספיק משמעותי. המשמעות של הדבר נובע מדבר אחר שהוא יותר משמעותי.
זאת אומרת שהוא בעצם הפחית את כוח המשמעות של הדבר עצמו. עכשיו, ואז מה המשמעות? עכשיו, זה הרעיון. עכשיו, ומשמעות מוחלטת פירושו שיש משמעות למה הדבר הזה עצמו קרה. הרגל שלך נשברה, יש סיבה למה נשברה כדי שתישבר. אתה אמור לחוות משמעות, את צי המשמעות, את פירושו שיש משמעות למה הדבר הזה עצמו קרה. הרגל שלך נשברה, יש סיבה למה נשברה כדי שתישבר. אתה אמור לחוות משמעות, את צי המשמעות, את צי השלמות, את תכלית כל הבריאה, את תכלית כל העולם, בזה שנשברה לך הרגל, בלי קשר למה שיקרה אחר כך. עכשיו, מי שיחפש משמעות של כל דבר, נגיד לדוגמה נשברה לו הרגל, ואז הוא אומר, אוקיי, למה נשברה לי רגל? כדי שאני לא אלך לאירוע. ואז הוא ישאל, טוב, ולמה אני לא צריך ללכת לאירוע? מה המשמעות של זה שאני לא אלך לאירוע? כאילו, מה, לאיפה זה מוביל? אוקיי, נשבר הרגל כדי שאני לא אלך. ולמה אני לא צריך ללכת? כדי שאני לא אפגוש את ההוא. ולמה אני לא צריך לפגוש את ההוא? כדי שאני לא אריב איתו. ולמה אני לא אריב איתו? כדי שאני אהיה מאושר. ולמה שאני אהיה מאושר? כדי שיהיה לי טוב. ולמה יהיה לי טוב? כדי שיהיה לי מה שאני רוצה. ולמה שיהיה לי מה שאני רוצה? בסופו של דבר הוא יראה שאין לזה שום משמעות. זאת אומרת, כל מה שהוא חשב שזה משמעות כל כך גדולה, הוא יראה שאין לזה שום משמעות. זאת אומרת, כי אם כל דבר ברצף יש לנו ציר זמן עם אירועים, אם כל אירוע המשמעות שלו זה שהוא מוביל לאירוע הבא, זאת אומרת שכל האירועים אף פעם לא נעצרים. כאילו, כל דבר יש לו עוד משמעות ועוד משמעות ועוד משמעות ועוד משמעות. זאת אומרת שאין שום משמעות בעצם. כי אם כל דבר יש לו משמעות, אז זאת אומרת, אם כל דבר מוביל למשהו אחר, אז לשום דבר בסופו של דבר אין משמעות, כי שום דבר בעצם לא מוביל לשום מקום. להגיד שכל דבר מוביל לאיזה מקום, להגיד שתמיד יש יותר טוב, זה בעצם להגיד שאין טוב. נגיד בגן עדן אומרים כן, ואז בגן עדן תוכל להתקדם, זה אומר שגם שם יהיה לך רע. מה שונה הגיהנום של פה מהגן עדן של שם? אם בשני המקומות אתה יכול להתקדם, אז בשני המקומות רע לך. הרי גם בגן עדן, בסיפורים, גם שם יש קטגוריות ומחלקות, ויש גן עדן למתקדמים, וגן עדן למתקדמים יותר, וגן עדן שלב א', וגן עדן שלב ב', וגן עדן תוכנית מגירה, וגן עדן התכלית הסופית, כל מיני גן עדנים. אבל תמיד אומרים, אתה יכול להתקדם, אבל אם אתה יכול להתקדם, אז מה זה שונה מהדרג שיש פה? הרי כל הסבל שיש פה, זה בגלל שאתה יכול להתקדם, אתה אף פעם לא מלא, אין לך אף פעם שלמות, אתה מי יכול להתקדם, אז גם שם ידפקו אותך בסיפור אחר. תראו לך, זה גן עדן, עכשיו תהנה מזה שאתה יכול להתקדם. העניין הוא, נראה שאם אתה תמיד יכול להתקדם, בעצם אין משמעות לשום דבר. עכשיו, בוא נניח שלכל התהליכים יש איזו תכלית סופית, שפה נעצרים. נגיד לדוגמה, נגיד שכל דבר יש לו, הוא מוביל לאיזה דבר, עד שבסוף אנחנו מגיעים לאיזה נקודה שהיא המטרה הסופית. עכשיו נשאל, רגע, ומה המשמעות שלה? עכשיו יש שתי אפשרויות. או שהמטרה הסופית מובילה למשמעות אחריה, ואז עוד פעם במילה אין שום משמעות לשום דבר, כי אם גם המטרה הסופית מובילה למשמעות אחריה, אז אין שום משמעות לשום דבר, או שהיא לא מובילה לשום דבר, ואם היא לא מובילה לשום דבר, גם כן אין איזה משמעות. זאת אומרת, כי אם האירוע האחרון, אתה אומר, נגיד, מה התכלית שלשמה כל האירועים קורים? כדי שבסוף יהיה לנו טוב. אוקיי, ולמה אנחנו צריכים שבסוף יהיה לנו טוב? עכשיו יש שתי אפשרויות. או שזה מוביל למשהו אחר, ואז במילה אין שום משמעות לזה שיהיה לנו טוב, כי גם זה עצמו מוביל למשהו אחר, או שאו שזה לא מוביל לשום מקום, ואם זה לא מוביל לשום מקום, אז עוד פעם אין איזה שום משמעות. זאת אומרת, בכל מקרים אתה אומר שהמשמעות של הרגע הזה היא נגזרת מהרגע הבא, אז גם אם תגיד שזה עד הסוף, אין שום משמעות, וגם אם תגיד שיש סוף, אז אין שום משמעות, כי תמיד בסוף אתה תגיע לאין משמעות, איך שלא צורב את זה. ודבר נוסף שצריך לזכור, שברגע שאתה אומר שמשהו מסוים הוא בשביל משהו אחר, שדבר מסוים הוא כדי להשיג תכלית אחרת, זה מתקשר לעניין של הייעוד. כשאתה אומר אני עושה כדי להשיג דבר אחר, זה אומר בעצם שכרגע זה לא שלמות, כי אתה בעצם מפחית את המשמעות של הדבר. אתה אומר, זה לא מספיק משמעותי, זה משמעותי רק בשביל. ולכן מי שיחפש את המשמעות, הוא יראה שאין שום משמעות, ואז אם אין שום משמעות, במילה זה אומר שכל דבר הוא המשמעות. ויש בזה הרבה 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 דברים. אני רק אתן נקודה אחת לסיכום, והנושא פשוט. מי שיבין את הדברים האלה על בוריים, בסופו של תהליך הוא יגיע למצב שכל דבר שקורה לו ייהנה ממנו. כי המשמעות של כל הדברים זה החיבור של המשמעות ואין משמעות. היופי של העולם זה החיבור של ההפכים. ובן אדם שיבין את הדברים האלה, בסופו של דבר, כל אירוע ואירוע שיקרה לו, הוא יראה את החיבור שלו לאחדות. ואז בעצם, מכל דבר הוא יפיק משמעות. זאת אומרת, כשישבר לו הרגל,
הוא יפיק מזה הנאה מוחלטת. כשהוא יגיע לאירוע, הוא יפיק מזה הנאה מוחלטת. כשהוא לא יגיע לאירוע, הוא גם יפיק מזה הנאה מוחלטת. הוא תמיד יהיה בשיא המשמעות. כי כל דבר מחובר ישירות לשורש שלו. אני אתן עוד דוגמה. נגיד ניקח את ציר הזמן. מה היה לפני הזמן? האין זמן. זאת אומרת שאם אתה רוצה לחזור לאין זמן, מה אתה צריך לעשות? ללכת אחורה בציר הזמן. אבל יש עוד דרך יותר קצרה להגיע לה, או הפוך. ללכת עד הסוף של הזמן, ואז עוד פעם תגיע לאין זמן. כי אם נגיד תלך עד הסוף, תגיע לאין זמן. יש לנו אין זמן שבתוכו יש זמן. ובצדדים מקיף אותו האין זמן. תלך מצד לצד, בסוף תגיע לאין זמן. זאת אומרת, שאם אתה נמצא באיזה נקודה ואתה רוצה להגיע לאין זמן, אתה צריך ללכת לקצוות רחוק. אבל יש דרך קיצור להגיע לאין זמן. מה דרך קיצור? ללכת לעומק של הזמן. קח רגע אחד של מציאות, תחקור אותו לעומק, ודרכו תגיע לאין זמן. אתה לא צריך ללכת אחורה או קדימה עד הסוף כדי להגיע לאין זמן. אתה יכול עכשיו ישר ללכת לאין זמן. אתה יכול, לא צריך ללכת לקצה של המקום, ימין או שמאלה, כדי לצאת מהמקום. אתה יכול להיכנס לתוך המקום, לתוך ממד המקום, ולראות את האין מקום. אותו דבר לגבי הנושא של לא הובן. תסביר לעומק. ברור לכם. מאוד פשוט, מאוד פשוט. אם אתה רוצה לדעת מה היה לפני הזמן, זה יותר פשוט מה שנדמה. מי שרוצה לדעת מה היה לפני הזמן, פשוט שישאל את עצמם מה הזמן עשוי. כרגע יש זמן, תשאל את עצמך מה זה זמן, מה זה מקום, תחקור את הדבר הזה, תבין שהמקום עשוי מאין מקום. שהזמן עשוי מאין זמן. זאת אומרת שכרגע אתה מחובר לאין זמן, אתה לא צריך להגיד שהזמן נוצר לפני טריליארד שנה. הזמן כרגע נוצר, כרגע הזמן מתהווה מהאין זמן. עכשיו אותו דבר לגבי העניין של המשמעות. זאת אומרת, אתה לא צריך ללכת להתחלת כל האירועים או לסוף כל האירועים כדי למצוא את המשמעות. אתה מספיק שתחקור את המשמעות של הדבר, ואז עכשיו אתה כבר תחווה את המשמעות. אותו דבר נגיד לגבי סיבה ותוצאה. מי שרוצה להבין את הסיבתיות והתוצאה, מי שרוצה להבין מה הסיבה של כל הסיבות, הוא יכול ללכת אחורה בשרשרת של הסיבות ולגלות את הסיבה הראשונה, או שהוא יכול בעצם ללכת בשרשרת של התוצאות ולגלות את התוצאה האחרונה. אם תגלה את התוצאה האחרונה, תגלה את הסיבה הראשונה. אם תגלה את הסיבה הראשונה, תגלה את התוצאה האחרונה. אבל יש דרך קיצור. אתה יכול עכשיו לשאול את עצמך, אוקיי, נניח שיש סיבה X, נניח שיש תוצאה Y, אבל למה כרגע הרגע הזה קיים? הרי יכול להיות ישר X ו-Y, למה צריך את הרגע הזה בכלל? ואם תחקור את זה, אז במילה אתה תבין שבכל רגע יש את ה-X וה-Y. זאת אומרת, כל רגע הוא גם הסיבה וגם התוצאה. ובסיכומו של דבר, לגבי עניין הסימנים, כל אחד שיבחר על עצמו דרך, אם בא לו לחפש סימנים בכל דבר שיחפש, בא לו לא לחפש שלא יחפש, אבל אני אסביר, בן אדם שלא מחפש סימנים, פירושו שהוא לא מחפש יותר שום משמעות בשום דבר. זאת אומרת, אם נגיד הוא נפרד ממישהי ומישהי זרקה אותו, או מישהי, מישהו זרק אותה, היא לא שואלת למה זה קרה. כי לשאול למה זה קרה, זה בעצם לשאול מה המשמעות של הדבר. בן אדם נגיד פיתרו אותו מהעבודה, הוא שואל למה פיתרו אותי, הוא מחפש משמעות. כשבן אדם זורק את הקוביות של השש בש, הוא לא שואל למה, מה המשמעות שיצא מספר מסוים. הוא לא שואל מה משהו, יצא, מה השאלה. עכשיו, אם אתה לא מחפש משמעות, אז אל תחפש משמעות בכלל. מבחינתך נפלת, נפצעת, אל תשאל למה זה קרה. זה קרה לך את הדבר הכי רע, אל תשאל למה זה קרה. קרה לך את הדבר הכי טוב, אל תשאל למה זה קרה. אם אין משמעות, אין משמעות. אבל אם אתה אומר, לא, מה זאת אומרת? מה, יכול להיות שסתם פיתרו אותי, שסתם זרקו אותי, שסתם נפצעתי? לא יכול להיות, יש משמעות. אם אתה חושב שיש משמעות למה שקורה לך, אז יש משמעות לכל דבר. ולמה? כי אם התהליך כולו יש לו משמעות, אז כל התהליכים שלו יש לו משמעות. ואם התהליך כולו אין לו משמעות, אז לכל התהליכים שלו אין משמעות. ולמרות שכביכול מה שאני אומר עכשיו לא לוגי, מה שאני אומר עכשיו כביכול הוא לא מוכרח, כי אולי יש משמעות לתהליך, אבל לחלק מהתהליכים יש ולחלק מהתהליכים אין. אבל זה לא נכון. כי עדיין נשאל, אם יש משמעות לתהליך הכללי, אז האם יש משמעות לכך שלחלק מהדברים יש ולחלק מהדברים אין? אם נחקור את הדבר הזה, בסופו של דבר נגיע לאיזה סוג של התאחדות. לא ניכנס לזה עכשיו, אבל העניין הוא פשוט. אם את בן אדם בוחר להגיד שלכל דבר יש משמעות, אז תחפש את המשמעות של כל דבר. אם אתה בוחר להגיד שאין משמעות לשום דבר, אז נגמר, אתה לא מחפש יותר שום משמעות לשום דבר. ואם תלך עד לקצה המוחלט, עכשיו אני אתן דוגמה, אבל אני אקצין את זה. כי אם אתה חושב שאין שום משמעות לשום דבר, אתה גם אמור להפסיק לאכול. למה אתה אוכל? אתה אוכל כדי לחיות. זאת אומרת שהמשמעות של האכילה שלך זה כדי לחיות. זאת אומרת שאתה חושב שיש משמעות לדברים. זאת אומרת, זה לא סתם אוכלים. אני לא סתם בריא. אני בריא כי אכלתי. זאת אומרת, יש פה סיבה ותוצאה. יש פה איזה משמעות.
המשמעות של האכילה זה התוצאה של הבריאות, המשמעות של הבריאות זה הסיבה, הוא נוצר מסיבה ותוצאה. עכשיו, אם יש פה קשר של סיבה תוצאה, יש פה איזה משמעות, יש פה איזה משהו. אם אתה אומר אין שום משמעות לשום דבר, והכל זה אקראי לגמרי, שבנם אומר אין שום משמעות לשום דבר, פירושו הכל אקראי. אוקיי, אז אקראי לגמרי גם שאתה קם לאכול מהמקרר. יפה, בדיוק. השאלה היא איך אתה חווה את זה. כי אם אתה חווה את הכל כאקראי, אז אין בכלל שום שאלה. מה השאלה? אז זה אקראי. אבל אם אתה חווה שאתה קם לאכול כדי לחיות, אז אתה משקר את עצמך, כי אתה אומר שיש פה דברים שהם סיבה תוצאה. אתה לא יכול מצד אחד להגיד הכל אקראי, אבל כדי לחיות אני צריך לאכול. רגע, אבל הכל אקראי, תחליט. או שהכל אקראי או שזה לא אקראי. כי אם זה אקראי מוחלט, והכל פה אקראי, אז מה שייך להגיד לעשות כדי? הרי זה אקראי, מה שיקרה בעוד רגע זה בכלל אקראי. גם מה עכשיו, ואם תתעמק בזה, אתה תבין שגם מה שקורה עכשיו אקראי. אם יש גם מה שקורה עכשיו אקראי, אם אין שום שאלה למה אתה עושה, כי הכל אקראי. בוא נלך הפוך. אם תגיד שלכל דבר יש סיבה, לא הכל אקראי, לכל דבר יש סיבה, אז ממילא, אז אם לכל דבר יש סיבה, אז זה אומר שיש סיבה. אז מה הסיבה בעצם שבגללה אני אוכל? מה אמרנו? בוא נתרכז. לא, לא, בוא נלך על האקראיות. בן אדם מגיד שהכל אקראי. בסופו של דבר, אם הכל אקראי, אז אומר שגם כשאני אוכל זה באופן אקראי. זאת אומרת, בעצם למה אני אוכל אקראי? זה עצמו. זאת אומרת, הוא לא אוכל כדי להיות בריא. הוא אוכל כי הוא אוכל. עכשיו בוא נלך על זה. זאת אומרת, שאם הוא ילך לקצה של האקראיות, הוא יגיע למצב שבו הוא אוכל כי הוא אוכל. כי זה שאחר כך, כי הכל זה אקראי בכלל. זאת אומרת, זה קורה כי זה קורה. אין בכלל שום, מה שקורה אחר כך זה לא קורה בגלל לפני כן. עכשיו בוא נלך לכיוון ההפוך. נגיד שבן אדם יגיד, לכל דבר יש סיבה. עכשיו, אם לכל דבר יש סיבה, גם אז זה אומר שאתה אוכל כי אתה אוכל, ואתה לא אוכל כדי להיות בריא. למה? זאת הסיבה עצמה. ולמה? נכון, אבל למה? כי אם תגיד שאתה אוכל כדי להיות בריא, אז נשאל רגע, אם התכלית זה להיות בריא, אז למה צריך לפני כן לאכול? נלך ישר ללהיות בריא. מה צריך, מה התכלית? מה התכלית שלשמה יש לנו סיבה תוצאה? אתה יכול להגיד שהתכלית של האכילה היא הבריאות, אבל אז תשאל מה התכלית שבגללה קיים תהליך שבו דבר מוביל לדבר אחר. הרי זה לא יכול להיות בעל תכלית. זאת אומרת, כשאומרים הכל לטובה, יש פה בעיה מאוד רצינית. כי אם הכל לטובה, נניח שבאמת הכל לטובה, נניח שבסוף יש איזה טוב והכל לטובה, אבל מה הסיבה שבגללה קיימת מציאות שבה הכל לטובה ולא רק טובה? זאת אומרת, אתה יכול לשאול, אוקיי, למה זה קרה? לטובה. אבל מה הסיבה שבכלל זה לטובה? למה לא יש, למה אין רק טובה? ולזה אי אפשר להגיד לטובה. מה זאת אומרת לטובה? הרי בכל מקרה, הרי הטובה היא אותו טובה. את יכולה להיות אותו טובה גם אם לפני כן היה לך רע וגם לפני כן היה לך טוב. וזה בעצם אומר, ואז בעצם, אם אתה תגיד שלכל דבר יש סיבה, ואז תגיד, כן, כל דבר מוביל לאיזה סיבה. ואני אשאל, ומה הסיבה שהדבר מוביל אל הסיבה? והוא לא ישר התוצאה. ואז התשובה היא שבעצם כל דבר הוא הסיבה של עצמו. אז בעצם ראינו שגם אם תלך לקצה של האקראיות וגם אם תלך לקצה של הסיבתיות, בסופו של דבר אתה תחווה את המציאות אותו דבר. ושיהיה לכולכם יום מסובב של הסיבה ותוצאה, שזורקים קוביות שש בש, אבל המספרים תמיד יוצאים שש שש. תודה.